שנייה. עמנואל, אנחנו בגבול של בוצואנה, ספר לנו מה קרה. אוקיי, אז המדינה הזאת שמוקת איידס, כנראה חושבת שמקשר זה לא מספיק טוב בשבילה, אז הכינו לנו את הבשר. אנחנו חייבים לאכול הכל עכשיו. ואנחנו ישראלים, אנחנו נאכל הכל עכשיו, כל פיסת המבורגר. אמת. הקננו את הרשת לגוי. חבל על כל בשר. אגב, שלא תקפחו, יש פה גם כמה ירקות שלא ממש נתנו לנו. מחשמם. וזה מה שעוד השארנו אצלנו, השאר נתנו להם. כן? כן, יש שם עוד בערימה שלהם, יש להם שם ערימה של כל האנשים שבאו עם קצת ירקות ופירות. מחשמם. כדי להאכיל את כל חולי האיידס. איזה מספרים יש להם איידס? אני לא אדמור, אבל אני יודע שאתה... אני אוהב את בוצואנה בכל זאת. טוב? יאיר, דוד, תפסיק לגלות הבנה כלפי אנשים שמתנכלים אלינו בגלל שאנחנו יהודים. טוב, אני שונא את בוצואנה, סגור.